ותיגשנה השפחות הנה וילדיהן, ותשתחוונה, ותיגש גם לאה וילדיה וישתחוו. ואחר ניגש יוסף ורחל וישתחוו, ויאמר מלך כל המחנה הזה אשר פגשתי, ויאמר למצוא חן בעיני אדוני, ויאמר עשיו יש לי רב אחי יהי לך אשר לך, ויאמר יעקב אל נא אם נא מצאתי חן בעיניך ולקחת מנחתי מידי, כי על כן ראיתי פניך כראות בן אלוהים, ותרצני כהנה את ברכתי אשר הובאת לך, גם חנני אלוהים וכי יש לי חול, ויבצר בו ויקח, ויאמר נסע ונלך ואלך לנגדך, ויאמר אליו אדוני יודע כי הילדים רכים והצון והבקר עלות עליי, ותפקום יום אחד ומתו כל הצון, יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני את נהלה לאיתי לרגל המלאכה אשר לפניי, ולרגל הילדים עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. ויאמר עשיו הציגנה עמך מן העם אשר איתי, ויאמר למה זה אמצא חן בעיני אדוני, וישוב ביום ההוא עשיו לדחקו שעירה, ויעקב נסע סוכותה, ויבן לו בית ולמקנהו עשה סוכות, על כן קרא שם המקום סוכות. ויבוא יעקב שלם עיר שכם אשר בארץ כנען בבואו מפדן ארם, ויחן את פני העיר, ויקן את חלקת השדה אשר נטע שם אהלו מיד בני חמור אבי שכם במאה כסיתה, ויצב שם מזבח, ויקרא לו אל אלוהי ישראל.